גם בריאות. גם שילוחים. אמן. אחי ורעי, אני זכיתי היום להיות עם החיילים בשטחי הכינוס, לפני כניסתם לעזה. זה, אתם יודעים, זה קודש קודשים. קודש קודשים לראות אותם. כבר, לא יודע, אף אחד לא סופר כמה ימים וכמה סבבים. שהם במסירות נפש, מכינים את עצמם להשמיד, להרוג ולאבד את כל הרשע, ולהקים שכינתה מאפרה, ולהקים את סוכת דוד הנופלת, ולהקים את מלכות בית דוד, כי אנחנו לפעמים לא שמים לב. נדמה שהמאבק זה מול עזה, מול החמאס, אבל באמת זה מאבק להקים את מלכות בית דוד. להקים את שכינתה מאפרה. שימו לב שכמה עם ישראל צומח בתקופה הזאת. אין דתיים וחילונים. בצבא כולם הם קיצציות. כולם באים לרב לקבל ברכה וחיבוק. כולם רוצים שמע ישראל, כולם. כולם פתאום מתעורר להם הנשמה. מתעורר להם אברהם אבינו, מתעורר להם דוד המלך, מתעורר להם הבעל שם טוב. כולם פתאום מתעוררים בקדושה. איזה עם! איפה יש עם כזה בעולם? תגידו, יש עם כזה בעולם? יש? יש? ומי? כי עמך, ישראל, לא אחד בארץ. אחד, זהו. אין כאלה. איזה עם מתוק, איזה עם צדיק, איזה עם. באמת, ואני חושב באמת מגיע לעם ישראל גאולה. מה אתה אומר פה? לרם? לרם? יש לנו פה בדיד. בדיד. באמת. ואני אומר לאנשים, תשימו לב, דבר מאוד משמעותי, שאני הרבה שנים חיכיתי לראות מתי הוא מגיע, והנה, הנה זה בא. אתם יודעים, עם ישראל הוא חכם, עם חכם כתוב בתורה. רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. יש לו המצאות, לייזר וזה. אבל זה ברור שכשהתורה אומרת על עם ישראל ועשך לגוי גדול, היא לא מתכוונת על הלייזר. ועל נשק כזה ואחרים שמוכרים במיליארדים בעולם. שזה חשוב. אבל לא על זה הכוונה. הכוונה היא פשוט להיות עם שמייצר לעולם אמונה. ערכים. אמת. ואחד הדברים הגדולים, אני חושב, שקרה בשנתיים האחרונות, והוא סימן לבאות, זה שמבחינה ערכית, התורה של אברהם אבינו ניצחה את הקליפה של ישו. כי בעולם, באירופה, באמריקה, עד היום הייתה הקליפה של הלחי השנייה. כשהיטלר קם, הוא היה חלש. חלש מאוד. ממש חלש. אבל היה לו חוצפה. והוא דרש את חבל הסודטית. אין לך תיכה מצ'כוסלובקיה. לא, אתה יודע מה כך? תראו לו. רק הוא רוצה את כל צ'כיה. גם יתרו לו. אחר כך עוד מדינה, רוצה את פולין. אז הכריזו עליו מלחמה. שפה. זה הייתה רק הכרזה באוויר. לא עשו כלום. כדור אחד ביום. ואז הוא אוכל את הולנד, עוד מדינה, ועוד מדינה, ועוד מדינה. ותוותר לו, הוא הפך להיות מפלצת. ועשרות מיליונים של בני אדם נרצחו, נטבחו, מאות מיליונים איבדו את הבתים שלהם, מאות מיליונים יהיו בעלי מומים.
כי ויתרו לו, נתנו את הלחם השנייה. וככה הם התייחסו לאסד, וככה לחות'ים, וככה לאיראן, והתחיל לצמח מפלצת כמו היטלר. עד שבאו בני בניו של אברהם אבינו. זה אתם, זה החיילים, זה שרי הממשלה, זה הרבנים, זה הרוח של העם הזה, שאומרת, לא תיקחו כופר לנפש רוצח. לא מוותרים לרע. ככה עשה אברהם אבינו. היכה את 4 המלאכים. רדף אחריהם, היכה אותם, וניצח אותם. ואמרו לו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, כבר לכל הכבוד, איך לא חשבנו על זה קודם? אחד יכול, איפה כולם? הם תירוצים טובים למה לוותר לרשע. בישראל נלחמה על הזכות להילחם ברשע הזה שנקרא איראן, שהיה לא פחות רשע מהיטלר. ולקח זמן. ואמריקה, המעצמה הגדולה, אומרת לישראל, נכון אתם עם קטן, אלפית מהעולם, אבל אנחנו, המעצמה הגדולה בעולם, הולכים אחריכם. ועכשיו האירופאים אומרים לאיראן, אנחנו בישראל לא איתכם. נכון, יש לנו ביקורת על ישראל, אבל אתם לא תהיו מפלצת. פתאום אתה רואה שכל העולם התורבת הולך אחרינו. כי הוא מבין שהערכים של אברהם הם הערכים הנכונים. הערכים של אברהם זה הערכים של הקדוש ברוך הוא. פתאום העולם מקבל את הערכים של הקדוש ברוך הוא. זה את הערכים של ישו. אבל זה לא רק פה. יש עוד הרבה ערכים שיכולים לייצא לעולם. מה זה הערכים שלו? לא הערכים שלנו, זה הערכים שלו. תגלה מלכותך עלינו מהרה. הערכים שלו. אתם יודעים שהיום אירופה היא הולכת להתמוטט. למה? אין ילדים, אין משפחה, אין נישואים, אין קדושה. אם אני שואל אתכם עכשיו פה, לאיזה משפחה יש? מי פה יש לו במשפחה 4 ילדים? תרימו יד. 4 ילדים ויותר. כמעט כולם. תעשה את זה באירופה, אף אחד לא ירים יד. גם 3 אף אחד לא ירים יד. גם 2 אף אחד לא ירים יד. זה הכל עניין ערכי. זה הכל עניין ערכי. ואנחנו צריכים לקיים מלוך על כל העולם כולו בחודך. שכל העולם כולו יכיר. יגידו, השם אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משל. זה אפשרי? אפשרי? לא שומעים. נשמע חלש. אפשרי? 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 אתם יכולים? אתם יכולים. אם אברהם היה יכול, אתם יכולים. תגלה ותראה מלכותך עלינו מהרה. אמן. תגלה ותראה מלכותך עלינו מהרה. אמן. זה אפשרי. זה אפשרי, זה תפקידנו, זה יכולתנו. יש בנו את הגנים של אברהם אבינו, של שרה אמנו, אדם שזורם בעורקים שלנו, של אברהם ושרה, של רבי עקיבא, של רשב"י, זה אדם שזורם לכם בעורקים.
של משה רבנו, של דוד המלך, של הגיבורים האלה הגדולים, של מתתיהו, של מרדכי היהודי, של אסתר המלכה, של הבעל שם טוב, בעורקים שלכם, של הבבא סאלי, של הבן איש חי, של הרב אליהו, של כל הצדיקים. זה זורם לכם בעורקים. זה אתם. זה אתם, זה אתם, זה אתם. אתם יכולים. ואברהם היו ילד גוי גדול ועצום, ונברחו בכל משפחות האדמה. זה אתם. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, זה אתם. כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, זה אתם. זה אנחנו. זה צה"ל. זה עם ישראל. ורואים את זה. איך עם ישראל מנצח. ועדפו מכם 5 מאה ומאה מכם וירדוף. איך זה יכול להיות, אומר יהושע בן נון, אם לא השם נלחם לכם. אם לא השם אוהב אתכם אהבת עולם, כמו שאנחנו נקרא בראש השנה. אהבת עולם, אהבת עולם. יש מילים יותר גדולות מזה. אהבת עולם. אלוקים אוהב אתכם אהבת עולם. אז זהו, אני לא רוצה להאריך, כי אם אני אתחיל להאריך, נגיע לוותיקי. וצריכים סליחות. אז רק אני רוצה לברך אתכם. אתם רוצים ברכה? רצינית? חזקה? עוצמתית? אז אני אגיד לכם את הסוד של הרב אליהו, שוודאי אתם מכירים, שאומר מי שרוצה ברכה, ודאי כמו בבאר שבע, צריך להתנהג כמו אברהם. לאברהם נאמר, אם תברך יהודי, השם מברך אותך. אתם רוצים שאלוקים ישים לכם יד על הראש? לא אני, אלוקים, רוצים יד על הראש מאלוקים? שהוא יברך אתכם, אתם רוצים? תברכו אחד השני, תקבלו יד מאלוקים. תעמדו, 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 תעמדו. תעמדו, שתי ידיים אחד על השני. שתי ידיים, שתי ידיים. שתי ידיים. ותגידו, מי שברך, מה איתך? מי שברך? אבותינו. נו, הקדושים והטהורים. אברהם, יצחק ויעקב. משה ואהרון. דוד ושלמה. הוא יברך את... נו, תברכו, תברכו. נו, מה איתך? וכן יהי רצון ונאמר, יהי רצון שלכל אחד מכם יהיה ברכה ישר מריבונו של עולם, עד בלי די, אתם והאנשים והילדים וכל הקהילה הקדושה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך.
ולשלום אנחנו